בדיני משפחה. אז בעצם שוב, אני חוזרת לאותה נקודה, כל מה שאני שומעת פה הוא מטריד במובן הזה שמי שבאמת זקוק ויש, אנחנו לא יודעים סטטיסטית, אבל בואו נגיד, כמחצית לכל הפחות באמת מהתלונות הן אמיתיות. זה יוצר מצב שמי שמגישה, מי שמגיש ובעיקר מגישה תלונה, ישתמשו בזה כדי לפחד לפנות לבית המשפט, כי אולי מישהו יתעד עכשיו שזו תלונת שווא. צהריים טובים לכולם. אני מרגישה שכמעט יש פה תמימות דעים, ואני לא רגילה לזה, כי בדרך כלל כשאני מתחילה לדבר על תלונות שווא, יש לי מישהו שאומר שנשים לא מתלוננות לשווא, ושאין תופעה כזאת של תלונות שווא, וזה סתם המצאה של גברים. ופה אף אחד לא אמר את זה, ואני מתחילה להרגיש מאוד נוח, אבל אני בכל זאת אגיד שאני חושבת שהעיסוק בנתונים הוא עיסוק שמסיט אותנו מהדיון המהותי והחשוב, ובאמת החיפוש של הפתרונות לבעיה הזו. כי זה לא 2%, וכל מי שיושב פה יודע את זה, וכל מי שמתעסק בדיני משפחה יודע אם אני אהיה עדינה, אני אגיד שלפחות בחצי מהתיקים שלנו יש או תלונת שווא או העצמה של מקרה מינורי לממדי על, ממניעים טקטיים גרידא כדי להשיג איזשהו יתרון בתיק המשפחה. וגם גברים מגישים תלונות שווא וגם נשים מגישות תלונות שווא, ונכון שיש יותר נשים שמגישות תלונות שווא, ולמה זה קורה? מפני שבצדק, במשך שנים נבנו מנגנונים כדי להגן על נשים שנפגעות כתוצאה מהאלימות. מנגנונים חשובים מאוד, כמו מערכת הרווחה, כמו יחידת אלמ"ב במשטרה, אלימות במשפחה. וכמובן שצווי ההגנה שאמורים לתת סעד מיידי במקרים האלה. אבל מה שקורה, שנעשה שימוש לרעה במנגנונים הכל כך חשובים האלה, והשימוש לרעה הזה הוא גם פוגע באותן נשים נפגעות אמת, שכשהן מגיעות מתחילים לפקפק במה שהן אומרות, והן לא מקבלות את הטיפול הראוי. וצריך למגר את זה, כי בסופו של דבר, מה שקורה זה שזה חוזר כבומרנג למתלוננות השווא. כי מה זה תלונת שווא בעצם? ואני רוצה לספר סיפור מהשטח, שאנחנו מטפלים פה במשרד בימים אלו. א', וכן, יש גם גברים שהם א', הם נפגעי עבירה, והם ראויים לפרטיות, לחיסיון ולהגנה. אז א', תפס את אשתו בוגדת, והוא גילה את זה, וזה נורא כואב ונורא עצוב, ואחרי שהוא נרגע, טוב, לא ניכנס לזה איך שהוא גילה את זה, אבל אני רק כאנקדוטה אספר שבטעות נלחץ לה טלפון באמצע ביצוע של מין אוראלי עם גבר אחר ברכב. והוא שמע את כל האקט הזה, ויש לו גם מכשיר פלאפון שמקליט, והוא גם אחר כך יכול היה לשחזר ולשמוע, ומפה נפתחה תיבת פנדורה, והוא גילה שהוא לא היחיד, והיו עוד כמה. זה קורה. בכל מקרה, הוא הגיע והגיש תביעת גירושין כרוכה לבית הדין הרבני, ובא הביתה ושטח בפני אשתו את המידע שהגיע אליו, ואז היא אמרה לו, אין בעיה, אני אומר לך, אני אעיף אותך מהבית, ואתה תהיה בחוץ, ולא מעניין אותי בכלל כלום. וחלף עוד יום ועוד יומיים, והלכה והגישה תלונת שווא ראשונה במשטרה, וזה נגמר בסדר. בפעם השנייה, כשהיה הוא כבר התייעץ עם החוקר הפרטי שגילה לו את כל תיבת הפנדורה, אז הוא אמר לו, תרכיב בבית משקפיים עם מצלמה, כדי שתהיה מוגן, כי אי אפשר לדעת מה יהיה. אז הוא הרכיב את המשקפיים האלה, ואז באיזשהו אירוע אחרי ארוחת ערב הוא עצבן אותה במשהו, ואז היא אמרה לו, עכשיו תראה איך אני מעיפה אותך מהבית. הוא אמר לה, אבל מה עשיתי? לא עשיתי כלום. אז היא באה אליו וזרקה עליו משהו, והכל מצולם. והיא נתנה לו גם אגרוף בפנים, ואז היא אמרה לו, עכשיו תראה איך אני מביאה את המשטרה. היא התקשרה למשטרה, בטח היא בצעקות, אני מרגיץ לי. המשטרה הגיעה, לקחו אותם לתחנת המשטרה. קודם כל הוא הורחק מהבית ל7 ימים, בלי לבדוק שום דבר. והוא מתוסכל בא ואמר, מה אני עושה עכשיו? אבל למה הרחיקו אותי? והסיפור, אני לא אעלה אתכם בכל הפרטים, אני רק אגיד שמפה התחילו תלונות הדדיות במשטרה,
ואני דיברתי עם מפקד משטרת רחובות ואמרתי לו, תשמע, יש פה ראיות שמצביעות על כך שהיא התוקפת, ואיך יכול להיות שהוא זה שמורחק מהבית. אז הוא אמר לי מפקד תחנת המשטרה, תראי, המצב בבית לא טוב, יש מתח, אז מישהו צריך לצאת. מי אני אוציא? אני אוציא אותו, מי יהיה עם הילדים? אבל אני אומרת לו, אבל הוא האבא הדומיננטי, הוא זה שמטפל בילדים. לא. תלכי לבית משפט. אז הולכים לבית משפט, אבל היא הולכת קודם, והיא מגישה בקשה לצו הגנה במעמד צד אחד, ועומדת מול שופטת, ובוכה ומספרת איך בעלה מתעלל בה, והיא מקבלת צו במעמד צד אחד, ואז מגיעים לדיון במעמד שני הצדדים, עם הצילומים וכל הראיות, ואז השופטת אומרת, אבל המצב לא טוב בבית, צריך להפריד, זה לא טוב, צריך להרחיב. אז זה הסיפור, ולהתמודד עם הדבר הזה זה נורא קשה. בסופו של דבר, במקרה הספציפי הזה, אני אספר לכם שכבוד השופטת מירית פילוס נתנה פתרון מאוד יצירתי ובעיניי ראוי. היא קבעה, לא שבוע, חודש. חודש האמא תהיה עם הילדים בבית, וחודש האבא יהיה עם הילדים בבית, ואני חושבת שזה מאזן. למה? כי מה שקורה זה שכתוצאה מההרחקה הזאת, הוא לא רואה את הילדים שלו, הוא עכשיו מרחף עליו איזשהו אבק פלילי שאי אפשר לדעת, הבן אדם פעם ראשונה נפגש עם מערכת הדין הפלילי, בן אדם נורמטיבי. יכול להיות גם שיפסיק את העבודה שלו אם הוא עובד בעבודה שמצריכה רישוי, וזה יכול להרוס את החיים, אחר כך הוא גם לא יכול לשלם מזונות, אז גם כל המשפחה תיפגע. אז את הדבר הזה צריך למנוע, ואיך למנוע? בהחלט באמצעות סנקציות, תביעות מזיקים, ומה שעשה כבוד השופט פישר בשנת 2013, להפעיל את סעיף 11 לחוק למניעת אלימות במשפחה, וכאשר מתברר שהיה זדון ולא הייתה אמת בתלונה, לנקוט בהוצאות משמעותיות שיראו עדיין, האמת שזה באמת מאוד מפתיע, כי אנחנו בדרך כלל רגילים לדיונים של